זה מעולה לקחת ייעוץ, זה מעולה להשתמש באנשי מקצוע שיתרמו לכם, זה מעולה לצרוך כלים, ארגז כלים נותן לנו ביטחון, אבל אחרי שצרכתם את הכלים, קחו את 5 השאלות האלה ותשאלו את עצמכם, אתן יודעות את התשובה, אתם תראו אותה על המפה, היא תהיה בולטת כל כך, המקור ממש יהיה ברור, ואז גם הכלים יעבדו לכם. ברוכים הבאים לפודקאסט הורות פרקטית, בול למשפחה שלי. אני הודיה טייבר, אמא ל3, מאבחנת נוירו-התפתחותית תפקודית, יועצת שינה מוסמכת ומלווה הורים כבר למעלה מעשור. בואו איתי לראות את התמונה השלמה של המשפחה שלכם. ואם אהבתם, תעקבו, תדרגו ותשתפו כדי שנגיע לעוד הורים שישמחו לשמוע. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שלי, הורות פרקטית. והאמת היא שהקשבתי לכל הפרקים האחרונים שהיו בהם התארחו גם מומחים וגם מובילי דעת קהל, כאלה שאני מאוד מחוברת אליהם. והיה רגע כזה שרציתי להתקשר לחבר'ה המופלאים שאחראים לכל הדבר הזה, הפודקאסט שלי, ולהגיד להם, אולי נשנה את השם של הפודקאסט להורות לא פרקטית. כי זה כזה נשמע שכל הפרקים הם מאוד עמוקים. עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, אני מאוד פרקטית, אבל גם יש בי את הצד השלם הזה, העמוק, שרוצה לחקור וסקרן. אז הפודקאסט הזה, ממש כמו שאנחנו הולכים לדבר עכשיו הרבה על הילד השלם, הוא יהיה פודקאסט שלם. זה אומר שיהיו בו גם פרקים שהם פרקים מאוד עמוקים ולא פרקטיים, וגם פרקים שהם סולו שלי בעיקר, כי אני פרקטית, מאוד מאוד תכלסים, עם כלים, ממש כמו שעוד רגע אתם תראו, אנחנו נצלול לעולם של הילד השלם, ואתם תקבלו ממני בסוף הפרק הזה, כבר עכשיו, כלים להבין הרבה סיטואציות בחיים שלכם. אז מכירים את המשפט הזה, שאתם אומרים לעצמכם בלב, לי זה לא עובד. נכון? כאילו, כמה פעמים אמרתי לעצמי, וואלה, לי זה לא עובד. נגיד שאתם הולכים ליועצת הנקה, הלכתן ליועצת הנקה, או אתן הולכות ליועצת הנקה, שכולם אמרו שהיא עושה פלאים. אבל אתם ניגשתם אליה, והיא לא הצליחה לעזור לכם. לכם הרגשתם שזה לא עובד. הלכתם אולי לתזונאית שתעזור לכם, ללמד את הילד שלכם לאכול אוכל הרבה יותר מגוון, אבל משהו לא עבד, והילד שלכם עדיין לא אוכל ירקות. יכול להיות שניגשתם ליועצת שינה, ויועצת שינה מופלאה, שהשיטה שלה נהדרת, ועובדת על כל הילדים של החברים שלכם, שכבר ישנים לילה שלם, אבל משהו אצלכם לא עבד. אתם הנחתם את התינוק במיטה, והוא בכה. עכשיו, אני חושבת שמשהו במשפט הזה, לי זה לא עובד, הוא מאוד מתסכל. כאילו זה לא רק המשפט, זה ממש התחושה בגוף שלנו, שאנחנו נמצאים בייאוש, בתסכול. למה לי זה לא עובד? כאילו, יש בזה כאב. ואני באמת רוצה להקדיש את הפרק הזה, בהבנה שכל אחד מאיתנו הוא יחיד ומיוחד. ובעצם בסיום הפרק הזה, אתם תוכלו להבין למה זה לא עבד לכם, ואיך זה כן יכול לעבוד לכם. בעזרת, בסך הכל, 5 שאלות פשוטות. אז אני רגע הולכת אחורה בזמן. ולראשונה שהפכתי להיות אימא לפני יותר מ-12 שנים, שירה שלי נולדה, שירה היא הבכורה שלי, ואיתה הכל הלך ממש ממש חלק. אמיתי, אני הייתי הראשונה להגיד, למה צריכים את כל היועצים האלה? כאילו, איפה האינטואיציה? הכל עבד לי איתה כל כך פשוט. כאילו, הייתי מנענעת את העגלה, הייתה נרדמת. הייתי נותנת לה בקבוק, הייתה נרדמת, וישנה יחסית טוב בלילה. מוצץ לקחה בקלות. בקבוקים היא אף פעם לא סירבה. הנקה הלכה איתי החלק, כן? אז לא כל כך הבנתי מה אנשים עושים ביג דיל מההורות. באמת, אמרתי, מה הסיפור? ואז במרחק של 1 ו8 חודשים נולד יונתן. יונתן הגיע לעולם כנראה עם משימה מאוד מעניינת, שעוד ברגע תבינו כמה חשובה היא הייתה.
וברגע שהוא נולד, הניחו אותו עליי, והרגשתי שהוא נושם לא טוב. והגעתי לרופאים ואמרתי, תקשיבו, אני ילדתי לפני 1 ו8 חודשים, אני יודעת, לא ככה נושמים, יש פה מאמץ גדול. אמרו לי, הודיה, הכל בסדר, בוא נשים אותו בהשגחה, הכל טוב, הוא נראה בריא, כל הבדיקות בסדר גמור. שחררו אותנו למלונית, יום למחרת, שחררו גם אותו כמובן. אני ניגשת לרופאה ואני אומרת, הילד שלי לא נושם כמו שצריך. את יכולה בבקשה לבדוק אותו? והיא בדקה. ואמרה, אוקיי, אני רוצה להכניס אותו גם לצילום, וגילו שיש לו דלקת ריאות. ילד שנולד עם דלקת ריאות. זה מוזר. איך יכול להיות לו דלקת ריאות? הוא רק נולד. זה היה הרגע הראשון שנדלקה אצלי בראש איזושהי נורה, אוקיי? אני ממש ממש מאמינה ברפואה הקונבנציונלית, אני מאמינה בשילוב עם הרפואה הקונבנציונלית, אבל אני גם מאמינה שכשמשהו לא נראה לנו בגוף של הילדים שלנו, בתפקוד של הילדים שלנו, נכון? חשוב שאנחנו נהיה אלה שניקח את האחריות לשאול את השאלות. וזה לא הספיק כנראה כדי שאני אבין עד כדי כך, שיש לי איזושהי משימה שהוא מייעד לי אותה, ואז בגיל חודש ושבועיים, הוא קיבל חיסון צהבת, ומיד העלה חום. אתם יודעים, הפרוטוקול של רפואה קונבנציונלית, תינוק מתחת לגיל חודשיים, יש לגשת מיד למיון, עושים להם ניכור מותני, עשו את הבדיקה, והשפזו אותנו לעוד 5 ימים אנטיביוטיקה. עכשיו, מדובר בילד בן חודשיים, שמנות האנטיביוטיקה שהוא קיבל, אני לא קיבלתי, תפוך חמסה עד היום את המנות האנטיביוטיקה שהוא קיבל, ומה שהצליח בעצם להוציא אותו מזה, זה שניגשתי להומאופתיה, ואז ההומאופת נתן לי רמדי שהוציא אותנו מבית החולים, וחזרתי הביתה עם ילד כל כך מקובץ, ומאמא שבביטחון עצמי גדול מאוד אמרה, אני יודעת הכל, נולדה לי כבר ילדה לפני 1 ו8 חודשים, הכל היה איתה קל. התחלתי להרגיש בעיקר אימא מאוד מאוד מתוסכלת, מיואשת, ושאלתי את עצמי מה אני עושה לא נכון. אני האמנתי שהאהבה היא פותרת את הכל, ואני נותנת לו אהבה, אבל הוא לא מפסיק לבכות. וכשניגשתי לרופא ושאלתי מה קורה, למה הוא ככה, למה הוא בוכה כל כך הרבה, אז הוא אמר לי, מה לעשות? יש ילדים כאלה. וזה משפט שאני לא מקבלת. כי אנחנו הגענו לעולם הזה, עם הגוף הזה, וקיבלנו אותו במתנה, ואנחנו צריכים להרגיש בו נעים וטוב. כשלא נעים לנו, אנחנו לא נישן טוב, לא נאכל טוב, בגוף של עצמנו. עם זה אני מתהלך בעולם. ואז בזכותו יצאתי לחקור ולשאול שאלות, והגעתי לעולם של הרפואה ההוליסטית, שרואה את הילד ואת התפקוד שלו, מעבר לעוד אתגר שאני חייב לפתור אותו באיזשהו דרך, אם זה תרופה או פלסטר. היא רואה ומחפשת את המקור, ועל זה אנחנו הולכות לדבר היום. בעצם, בסיום הפרק הזה, את תוכלי לייצר את מפת הילד השלם, שבזכות יונתן למדתי לבנות. והיום המפה הזאת ו5 השאלות שעוזרות לנו לבנות את המפה של הילד השלם, היום הן עוזרות לי בכל אתגר שאני עומדת מולו. כן, גם באתגרים שלנו כמבוגרים. לדוגמה, כשאומרים לנו שאמא אומרת, יש לי נשירת שיער, אוקיי? ואני פותחת את הרשת ורואה תוסף תזונה, שכולם אמרו שהוא מעולה. אני לוקחת את תוסף תזונה, והוא לא עובד עליי. למה הוא לא עובד עליי? כי אם אני עכשיו מתמודדת עם קושי, אני חייבת לבדוק את כל מפת הילד השלם, את כל 5 התשתיות שאנחנו נדבר עליהן. ואתם תראו, ואני אמשיך עם הדוגמה של נשירת השיער, ואתם תראו שבעצם
אנחנו נמצא את המקור לשוני. למה? התוסף תזונה הזה לא עובד עליי, אבל איך אני בעזרת איזון של 5 השאלות יכולה שהוא כן יעבוד. ושכן אני יצמצם את נשירת השיער, אוקיי? אפילו בעולמם של המבוגרים שלנו, אנחנו נוכל להשתמש במפה הזאת, ובטח בעולמם של הילדים שלנו. אז אתם בטח רוצים לדעת מה 5 השאלות, נכון? אז ככה, כשאנחנו מסתכלים עלינו, על כדור הארץ, אנחנו מתמודדים עם 5 תשתיות. התשתית הראשונה היא הבריאות שלנו, אוקיי? אם אני עכשיו ניקח את דוגמת הנשירת שיער, אני פוגשת אימא ואני שואלת אותה, אוקיי, אז מה המצב הבריאותי שלך? האם עשית בדיקות דם? אולי יש לך חוסרים? אוקיי? כי הרי התוסף תזונה הזה הוא כללי, הוא לא תואם לך. אז בוא נראה רגע, אולי בעזרת תוספים אחרים של חוסרים שיש לך, אנחנו נוכל לשפר את המצב. השאלה הבאה שאני אשאל זה על התזונה שלה. אני רוצה לשאול אותה מה האוכל שהיא אוכלת, אוקיי? והשאלה השלישית זה כמה היא ישנה. האם היא ישנה מספיק שעות שינה? והתשתית הרביעית, ששאלה אחת השאלות הכי מרתקות בעיניי, זה איך היא חובה את הגוף שלה פה במרחב הזה, על כדור הארץ. איך החושים שלה תופסים את המציאות. פה למשל, יש איזו השפעה עצומה. כי אני רוצה לשאול אותה האם יש משהו שמפחיד אותך, משהו שאת לא אוהבת, איך את במעליות, בעלייה, איך את בטיסות, האם יש מאכלים שאת נגאלת מהם, ריחות שאת לא יכולה להתמודד איתם, זה עושה לך בחילה, כל הנושא של רעשים. כשיש חוש שעובד בצורה חסרה, או בצורה שהיא ביתר, אז בעצם החוויה שלי מהחיים היא חוויה מאוד שונה מהמציאות. אוקיי? נגיד, אני עכשיו נמצאת במסיבת כיתה של כל החברים של הילדים שלי, ויש מלא מוזיקה, ואם אני נמצאת ביתר בשמיעה שלי, אז הגוף שלי נכנס לסטרס. המערכת שבעצם תנהל אותנו, קוראים לזה המנגנון האנושי, זה בעצם מערכת תת-הכרתית, והיא עובדת בלי שנדע, אוקיי? היא עובדת במהירות, זה התפקיד שלה. דמיינו דוושה של גז, שבה בעצם המערכת הסימפתטית עובדת. זאת שאחראית על להילחם ברח וקפה במקום. היא אחראית על ההישרדות שלנו. מיד יש תגובת שרשרת גם של מערכת העיכול שלנו, מערכת הרבייה, זאת אומרת שכשאני נמצא בסטרס מאוד גדול, ועכשיו יש מלחמה סביבי, אז הגוף שלי רוצה מיד להגן, אוקיי? ואז אני לא צריך לאכול, כי אני עכשיו בהישרדות. אבל האם החיים הרגילים שלנו, אני צריך להיות כל הזמן בסטרס? לא. כאן נכנסת בעצם הדוושה למצב הפוך של שיעות, וזו המערכת השנייה, הפרסימפתטית. אותה אני רוצה להפעיל כמה שיותר במהלך היום שלי ושל הילדים שלי. עכשיו אני חוזרת לאותה אישה עם נשירת השיער, שאם עכשיו אחד מהחושים שלה עובד במצב של יתר, והיא חובה את החיים בעוצמה מאוד חזקה בהצפה, אז המערכת הסימפתטית שלה עובדת נון-סטופ. משמע היא בסטרס, משמע היא לא אוכלת כמו שצריך. ואז אחלה תוסף התזונה המצליח הזה, שעוזר לכל כך הרבה אנשים אחרות, אבל לה הוא לא יעבוד. ולכן, אם אני אבין את התשתית הזאת, ואטפל בזה שהיא נמצאת בדריכות והצפה כל הזמן, אז אני אראה שהשילוב של תוסף התזונה, יחד עם הזמן שהיא יודעת להירגע, אם זה באמבטיות חמות, אם זה בריחות, יש לנו הרבה דרכים לעזור למערכת הפרסימפתטית, לפעול יותר מהסימפתטית, אז אנחנו נראה גם שיפור בנשירת השיער. ומה עם מערכות היחסים? שזו בעצם השאלה החמישית. מה קורה במערכות יחסים שלי, בחיים שלי? שלי מול עצמי, שלי מול בן הזוג שלי, שלי מול הילדים שלי, שלי מול ההורים שלי. יכול להיות שיש שם משהו שעכשיו מכניס אותי לסטרס. אז בעצם 5 השאלות של מפת הילד השלם זה הבריאות, התזונה, השינה, תנועה וחושים והמערכות יחסים. עכשיו, אני רוצה להוריד את זה עוד יותר לפרקטי. השבוע הגיעה לקליניקה שלי אמא
שסיפרה לי שהילדה שלה, בת 4 שנים, חובה חרדת קקי. מה זה חרדת קקי? זה מצב שבעצם היא ממש משולחת לי סרטון של ילדה שכשהיא מרגישה שיש לה קקי, היא מתחילה לצרוח בכל הבית, כאילו היא במצוקה. ההורים מנסים לחבק אותה, לעזור לה, באמת זה לבכות כשאתם רואים את הסרטון הזה, ואם אתם בבית חווים את זה, אז הלב שלי יוצא אליכם, כי אתם כל כך רוצים לעזור לילדים שלכם, אתם פשוט לא מצליחים למצוא את המקור לזה. המשפחה הזאת לקחה את הילדה לרופא המשפחה. מה רופא המשפחה המליץ? ניתן לכם לחשוב על זה? נורמלקס. נורמלקס זה תרופה לעצירויות. ואז, נורמלקס זה לא פותר את המקור לקושי, אבל זה פשוט גורם לקקי לצאת מהר יותר. מה שזה עשה, זה עשה חוויה אפילו הפוכה, כי פתאום כבר אין לה שליטה. אם עד עכשיו היא יכלה לשלוט, היא אמרה, אני מפחדת, ושלטה בגוף שלה, היא איבדה את היכולת לשלוט. ואז הם הגיעו לקליניקה, ולקחנו את 5 השאלות. מבחינה בריאותית, שאלתי איך היה ההיריון, איך הייתה הלידה, איך היא הייתה כתינוקת, האם היא סבלה מעצירות ממש מהרגע הראשון בחיים שלה, בשנה הראשונה לחיים, התשובה הייתה כן. אחרי זה עברנו לתזונה, וגילינו שהיא אוכלת רק פסטות, רק לחמים. גם פה אני מסמנת לי כוכבית. ואז עברנו לשינה, וילד בן 4 אמור לישון בין 10 ל-13 שעות שינה ביממה. אם אתם רוצים לדעת כמה ילדים שלכם אמורים לישון, אתם יכולים ממש לעשות גוגל הכי פשוט, ארגון השינה הבינלאומי, שעות שינה מומלצות, החל מגיל לידה ועד גיל איזה שתרצו, זה ממש כתוב בכל מקום. במקרה הזה של גיל 4, הילדה ישנה, אוהבת לישון, אבל היא מתעוררת כל יום ב-5 בבוקר ורצה לעשות קקי. זה הקקי היחידי שהיא מצליחה לעשות אותו בנעימות. זאת אומרת שכל הערב היא הסתובבה עם הקקי, פחדה לגשת לשירותים, עשתה ממש סרטון קורע לב. אם תראו את זה, אני בכיתי, זה לא פעם ראשונה שאני רואה סרטונים כאלה, אבל זה עדיין מעורר בי המון רגשות. ב-5 בבוקר זה הרגע שהיא עושה קקי בנחת. גם פה נדלקה נורה. ואז אנחנו עכשיו נמצאים בחושים שלה. איך היא בחושים? ואני שאלתי, איך היא בתור ילדה? האם היא רגועה? איך הייתה ההתפתחות שלה? איך התנועה שלה? ההתפתחות שלה הייתה מאוד מהירה, והיא דילגה אפילו על שלבים בהתפתחות. וכשהיא יושבת בשולחן האוכל, אנחנו רואים אותה ככה, כל הזמן זזה, מצד לצד. היא לא יודעת לשבת לרגע. אוקיי, גם פה נדלקת לי עוד כוכבית. ואז מערכות היחסים שלה טובות, היא סך הכל ילדה תורמת או מועילה, גם בגן, גם בבית. ההורים לא מדווחים על איזושהי התנהגות מאוד דובי-לולו או מאבקי כוחות. ואתם שואלים אותי מה המקור לקושי פה? בעצם אם נחבר את הנקודות האלה, אנחנו מבינים שזה משהו שהיא נולדה איתו, אוקיי? ואנחנו מבינים שיש כאן קקי שכן יוצא בנעימות מתי? אחרי שהיא ישנה טוב, הגוף שלה רפוי, זה אומר שבמהלך היום הגוף שלה מאוד מכווץ, מאוד בשליטה. עכשיו דמיינו, קקי שרוצה לצאת, גוף מאוד מכווץ, פי הטבעת נסגר, מה קורה? כאב. פעם אחת, פעם שנייה, בום. הילדה מבינה שקקי מגיע עם כאב, ולכן אנחנו רואים את כל הסיטואציה הזאת. עכשיו, לפני שבועיים הגיעה משפחה עם ילד, עם אותו סיפור. בן 3 שנים, חרדת קקי. עברנו על 5 התשתיות. מבחינת בריאות, הכל טוב. לא היו לו עצירויות כשהוא נולד, הוא התפתח בזמן, אוקיי? תזונה, אוכל מגוון. הדבר השלישי, שינה. ישן טוב, השינה שלו יחסית טובה. מה שהיה קשה בעצם זה רק ההרדמות. לאחרונה ההורים מדווחים על זה שהילד
יוצא מהמיטה ונכנס, יוצא ועושה להם הרבה מאוד התנגדויות בשינה, בהרדמה עצמה, אבל כשהוא נרדם, הוא ישן. אחרי שהגענו לשינה, דיברנו על החושים, אין לו שום בעיה לשבת ולעשות פאזלים, וגם אין לו שום בעיה בגני השעשועים, הוא לא מפחד מכלום, ואז אנחנו מגיעים למערכות היחסים. ההורים מספרים לי שהחרדת קקי החלה לאחרונה, בחצי שנה האחרונה, וכשאני שאלתי מה קורה במערכות היחסים, הם סיפרו לי שנולדה לו אחות לפני 4 חודשים. אז מה המקור פה לחרדת הקקי? בעצם, כשהילד מרגיש שתחושת השייכות שלו, מה זה תחושת השייכות? בעצם, מי אני בבית? מה המקום שלי בבית? אולי אפילו אני חושש, נולדה לי אחות, אני עכשיו פחות רואים אותי, אז איך אני אדאג לזה שיראו אותי? אני אדאג לזה שיראו אותי על ידי התנהגויות מפריעות, בעצם בשלושת מוקדי השליטה. מוקדי השליטה שלנו הם הפה שלנו, מה אנחנו אוכלים, כי ההורים שלי לא יכולים ללעוס במקומי, אוקיי? גם יש ילדים שנושכים או מקללים, כי ההורים שלי לא יכולים לסגור לי את הפה, ואז זה הפה, הצרכים שלי והשינה. ועכשיו, מה היה פה הפתרון? בעצם, כשנתנו לילד את תחושת השייכות שלו, משמעות, שהוא הפך להיות תורם ומועיל, כאשר בעצם נתנו לו בחירה בתוך הבית, והזכרנו לו שהוא אהוב, הוא הראשון שהפך אותי לאמא. גם הצורך שלו בלשלוט בצרכים שלו נעלם. הוא לא היה צריך את זה, כי הוא הרגיש כל כך בטוח במקומו. אז מה אני רציתי להראות לכם? שזה לא למה זה לא עובד לי. השאלה למה זה לא עובד לי זה שיש לנו הרבה מקרים שהמקור שלהם שונה לחלוטין. והדרך שלנו לגלות מהו המקור, 5 תשתיות הילד השלם. בעצם אני אשאל, אני אקח דף, אני אקח עט. ואם אתם רוצים עזרה בזה, מצורף כאן לינק עם מפת הילד השלם, שתוכלו ממש להדפיס ולעבור תשתית. תנסו את זה. זה גורם לנו כהורים, אחד, לצאת מהקורבנות הזאת, אם זה לא עובד לי, אוקיי? כי הרבה פעמים בלא עובד לי, מה קורה לי? אני מתחיל לפקפק בעצמי. אני מתחיל לחשוב, אוקיי, יום אחד זה יעבור. אני מתחיל להגיד, אוקיי, ציפיות נמוכות, אני מנמיך את הציפיות מהילד. ולא, התפקיד שלנו למצוא לכל קושי, לכל אתגר, פתרון. האתגר לא נולד סתם ככה. ואני באמת מאמינה שהחיים הם הזדמנות לעבור דרך אתגרים ולא לברוח מהם. אנחנו גדלים שם. בזכות כל אחד מהאתגרים אני לומדת עוד משהו על הילד שלי. וכשאני הופכת את זה למפה, שאני מסתכלת עליה ממש כמו מעוף ציפור, אני הופכת להיות המומחית הכי טובה עבור הילדים שלי. וזה מה שאני רוצה שתהפכו להיות. זה מעולה לקחת ייעוץ, זה מעולה להשתמש באנשי מקצוע שיתרמו לכם. זה מעולה לצרוך כלים, ארגז כלים נותן לנו ביטחון. אבל אחרי שצרכתם את הכלים, קחו את 5 השאלות האלה ותשאלו את עצמכם, אתן יודעות את התשובה. אתם תראו אותה על המפה, היא תהיה בולטת כל כך. המקור ממש יהיה ברור. ואז גם הכלים יעבדו לכם. אז תודה שהייתם איתי בפרק סולו, ואני ממש מקווה שזה היה הכי פרקטי שיש. אם אהבתם, אז תשתפו, תדרגו, וזהו. תודה.